שלום לכם מכלכליסט TV. המשחק הישראלי סופר ספלאטרס נכנס לחנות המשחקים המקוונת הגדולה בעולם, סטים, וכאן באולפן ניב פישר, אחד ממפתחי המשחק. שלום ניב. שלום. קודם כל ברכות, ואני מבין שזה בעצם לא פעם ראשונה שלך ולשותפים שלך לדרך, כבר הכנסתם משחק לאקסבוקס. זה נכון, שני שנה, באפריל, המשחק הישראלי הראשון באקסבוקס, היה המשחק בעצם שמקדים לזה, ספלאטרס בלי סופר. יצא למחירה דיגיטלית על האקסבוקס. אוקיי. אז בוא נדבר על סופר ספלאטרס, במה מדובר? סופר ספלאטר זה משחק שבעצם סופר על חבורה של בלובים אקרופטיים שמרצים בעצם להרים הופעה של נוזל וזיקוקים, משהו מאוד מאוד צבעוני, במטרה להעלות את זה למשהו שנקרא ספלאטר TV, שזה כמו היוטיוב שלהם, ולמשוך כמה שיותר צופים. המשחק עצמו, day to day, אתה בעצם מעיף אותם על הקירות, ככה שהם יתפוצצו והנוזל שלהם יישפך על זיקוקים, שזה מה שמדליק את הזיקוקים. זה משחק מיומנות די מאתגר, והרעיון הוא מעבר ללעשות את הפעולה הבסיסית של לפוצץ הזיקוקים, זה להיות כמה שיותר יצירתי ובעצם להרים הופעה מעניינת. אז אם זה שימוש באלמנטים או להוסיף טריקים, יש המון דברים שמשתנים שם והמון ניואנסים ככה. כל אחד משחק לבד או שבעצם יש כאן גם עניין של קבוצות? זה משחק סינגל פלייר לחלוטין. בוא נדבר קצת על כמה זמן, כמה כסף, כמה מאמץ לוקח לפתח משחק כזה ולהעביר אותו לאן שאתם מביאים? בעיקר עניין של זמן ופחות עניין של כסף, בטח אם אתה מפתח עצמאי כמו שאנחנו, זאת אומרת, רוב ההשקעה זה בעצם הזמן האישי שלנו, שאנחנו עושים את זה ולא עושים משהו אחר. אנחנו פיתחנו את המשחק הזה 3.5 שנים עד שהוא יצא לאקסבוקס, ועוד שנה נוספת עד שעכשיו הוא יוצא לסטים. מבחינת כסף, ההוצאה היא לא עצומה, אפשר להגיד בסדר גודל של בין למשחק בגודל הזה, לבין 50 ל-100 אלף דולר, אבל הזמן שלנו זה בהחלט מרכיב מאוד יקר, כי בתור מפתחים עצמאים אנחנו לא מחשיבים אותו בתפקיד בתקציב, אז כל אחד יכול לתקצב את עצמו איך שהוא רוצה. אז אפשר להיות איש משפחה פלוס לעבוד במשהו פלוס זה? או שזה תימון? זה כרגע המציאות של הביזנס הזה, עד שאתה מצליח לשים משהו שמקיים אותך לדבר הבא. איך התגובות בקהילת הגיימרים הישראלית? נהדר, זאת אומרת, ממש מקבלים הרבה אהבה ותמיכה מאנשים ששומעים על המשחק, רואים אותו, מנסים אותו. זה שזה היה באקסבוקס קצת באמת מנע, בגלל שזה לא מאוד פופולרי בארץ, זה מנע מאנשים באמת להכיר את המשחק, וזאת ההזדמנות באמת שסוף סוף הוא יהיה זמין למחירה בצורה הכי רגילה שיש, דרך סטים. אני מקווה שהרבה ישראלים יגיעו למשחק ויחבשו את פסגת הטבלאות הלידרבורדס שם. הזכרת את סטים, אז באמת בוא רציתי לשאול אותך, א', כמה זה חשוב, וב', איך הם בוחרים? זאת אומרת, יש שם איזה ועדה מייעצת, או שזה עניין ככה של טעם אישי של כמה, לא כן. יודע. כן, מאוד חשוב. החנות הכי גדולה, בטח בתחום הדיגיטלי, אבל גם בעצם עם 50 מיליון משתמשים, זה חנות עצומה. איך שהם בוחרים, זה בעצם, יש שני מסלולים עיקריים היום. יש משהו שנקרא green light, שבו הם נותנים לקהילה בעצם של הלקוחות שלהם, לבחור איזה משחקים הם רוצים לראות בחנות. כל אחד יכול לשים שם הצעה, וברגע שהוא צובר לעצמו מספיק פולוור, זה ממש ריאליטי טיווי של המשחקי וידאו, אז סטים מקבלים אותו פנימה. האופציה השנייה היא דרך הערוצים הרגילים, שזה דרך בעצם איזושהי קבוצה באמת של אנשים, שהם בסופו של דבר מחליטים, הם משתדלים לא לעשות את זה על בסיס טעם אישי, זאת אומרת, מה שלמשל אותנו הכניס, זה העובדה נגיד שהיינו באקסבוקס, או העובדה שהמשחק גם ב-2010 הגשנו אותו לתחרות פסטיבל כזה של מפתחים עצמאיים, ששם היינו מועמדים באחת מהקטגוריות, אז זה מה שפתח לנו את הדלת בעצם, גם לאקסבוקס וגם לסטים למעשה, כי הם מבחינתם מועמדות כזאת, זה משהו שמיד מקנה לך כניסה לחנות. טוב, אז שיהיה לכם הרבה בהצלחה לסופר ספלאטרס בסטים. תודה גם שהייתם איתנו, להתראות בכלכליסט TV.